שלום לכם, קיבלנו מטאטח חשמלי חדש לדשא סינתטי, יש כאלה שקוראים לו גם שואב, אתם יכולים לראות שהוא לא שואב, הוא מטאטח, הוא עושה עבודה מצוינת יותר טוב מהשואבים שהכרנו קודם, אנחנו נפתח אותו עכשיו ונראה בדיוק מה הוא עושה, איך מרכיבים אותו. אוקיי, אחרי שהרכבנו אותו, אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה אפשרות להרים את הידית, אתם יכולים לפתוח פה ולקפל את הידית, הוא נראה יותר קומפקטי, יותר נוח לאחסון. יש לנו מנוע די עצמתי של 1600 וט, יש לנו פה מברשת שמסתובבת, בעצם אוספת את כל מה שיש שם ושולחת את זה לתוך מיכל ההשפעה הזה. לפעמים בדשא יש לנו 100 אבנים בגודל כזה או אחר, ועד כל מיני פירות של זיתים או פירות אחרים שיש לנו בגינה, והשואבים שהיה לנו עד היום התקשו להתמודד עם הדברים האלה. המטאטא הזה אין לו בעיה, בעצם מה שתשימו לו הוא לוקח, כי הוא בעצם דוחף, הוא לא צריך לשאוב. יש לנו פה אפשרות לכוון את הגובה שלו עם הידית הזאת, אנחנו מכוונים את הגובה שאנחנו שואבים, מהכי נמוך עד הכי גבוה. בתשעים החדשים שיש היום הגבוהים יותר, יש בפנים בתוך הדשא סיבי אורך שבעצם דואגים שהדשא יעמוד ולא ישכב ישר. אם אתם עושים את זה נמוך מדי, יש סיכוי שאתם תתפסו את הסיבי האורך האלה והם יתחילו להתלפלף לכם. זה גם יכול להרוס את הדשא וגם יכול להרוס את המכשיר. יש לנו את הסל איסוף שזה עוד יתרון על השואבים שהיו קודם. בשואבים הסל הוא בעצם סק, והאבק שיש לנו פה בארץ סותם אותו צ'יק צ'ק. וגם כשאנחנו הולכים את השק הזה, הולכים איתו לפח הזבל, צריכים לנער אותו, אוכלים את כל האבק הזה. אז לא שפה אין אבק, אבל הוא מסתדר פה בפנים וקל מאוד להוציא אותו. יש את הידית פה, יש את השני החריצים האלה, מכניסים את זה בפנים, זהו. להוציא, להכניס, מאוד קל. יש לכם פה אזהרה שלהם שהם כותבים, שאם אתם משתמשים בכבל מעריך, אז צריך לפתוח אותו מהגלגלת, אחרת הוא מתחמם בתוך הגלגלת. ודבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, אתם משתמשים עם כבל, יש סכנה שזה יקרה וייצא מפה. כדי שנימנע מזה, מכניסים את זה כאן. באותו רגע שזה יושב נעול כאן, אתם יכולים למשוך עד מחר, זה לא יפגע בחיבור שלו למכונה. לוחצים על הכפתור ומיידית הזאת. היתרון נוסף שיש למכשיר הזה, התוצרת הספרדית, שהם נותנים 3 שנים אחריות, בניגוד למכשירים הסינים שהם מגיעים עם שנה אחת אחריות. שוב, האחריות היא כדי לחסות על דפקט ביצור או בעיה כזאת, זה לא תעודת ביטוח. אם תתנהגו עם המכשיר הזה כמו שצריך, אין לכם בעיה, יחזיק גם 20 שנה. זהו חבר'ה, והיום עשינו את העבודה. שיהיה לכם בהצלחה ותנקו את הדשא.